ואריק, האם אני הכרתי את אריק קודם? נדמה לי שלא. לא ברצינות, על כל פנים לא ברצינות. אריק ישב פה ישיבת קבע בחדר הזה. והוא במערכת המלחמה בין רינו צרור ואלי תבור. והאמת שזה עזר לי להתגבר על המשבר של אי הבחירה לכנסת, שהייתי מיד שקוע לגמרי במלחמה הזאת של הגנרלים. ואני חשבתי שנעשה עוול, שרינו צרור צודק שנעשה עוול לגורודיש, צידדתי בצד שלו, אבל גם נתתי פרסום לאריק. ובא גורודיש, ישב תמיד, היה שם כיסא, הכיסא הזה היה בפינה הזאת, הוא ישר התיישב. בא עם, תמיד היה לו אקדח קטן כאן על החגורה, קטן. והייתה לו מזכירה. יפהפייה. יופי לא רגיל. והוא הביא אותה, היא הייתה נושא את הכלים שלו, הוא הביא אותה, אז היה הוא, האקדח והמזכירה. ישבו פה שעות על גבי שעות. ודרשנו לבטל את ההדחה ולעשות רוויזיה, לעשות ועדה חוזרת, ונתנו לרינו צרור לכתוב מאמרים עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד בזכות הדבר הזה. ובאותו זמן ישב פה אריק שרון שאמר את ההפך, כמובן היה מרשים הרבה יותר מגורודיש, ועם אורי דהן ואלי תבור בתור משרת שלו. והיו מלחמות במערכת, בישיבות המערכת בין השניים האלה. ונוצר יחס מאוד קרוב בין אריק וביני. בשביל אריק זה היה חשוב, העולם הזה היה חשוב בשבילו, הוא רצה שהעולם הזה יגן עליו ויקדם אותו. כל פנים, אריק גר אז ברחובות, ביקרנו אצלו לא אחת, והמסקנה נסעה תערוכה בבית שלו, ואחר כך הוא עבר מהדירה ברחובות לחווה שלו. זו הייתה מלחמת גנרלים, הייתה תקופה סוערת. אני גם מאוד חיבבתי את מה קורה לי עם הזיכרון שלי? עם דדו, אלעזר. דוד אלעזר. מאוד חיבבתי אותו, עוד מקודם, עוד בתקופת שהוא היה אלוף. וגם אותו מאוד חיבבתי. וככה אני בעצם הייתי פחות או יותר ניטרלי במלחמת האלופים האלה. ולמעשה הודחו כולם, מי מאוחר יותר, מי מוקדם.